ואקשן? תגיד, מה עם עמית לוקיץ'? זה חייב להיכנס. קח מנת פתיחה. עוד בואי מפגן. ההוא בסמית נכנסת. אני הגורו שלכם, גורו אלפי. בסדנה הזו. גברתי! מדמואזל! יש לך איזה משהו באף. משהו שיורד לך דם האף. איכס! יש לך משהו באף פה. נוזל. איכס. אקשן. מה הפעם? התכוונת שהאהבה שנמצאת עמוק באדמה ונובטת כמו עץ ומרחפת כמו שחף השמיים מתיזה ילדים ואור של אהבה כמו אהבה שלי ושל הגר? אפס 54 577 76767. מלפפון עם שפם, גזר עם שפם. טונה עם שפם. כליית גת. מה קורה? נראה לב נסגר אתמול. אהבה. ניאגרה פאולס. מגמת פיקוד. 0545 642 זה המעגל נשים שלי. ארץ עוז. שרה גיבורת ניר. דברים טובים באים באריזות טובות. חצי חינם. דברים לא טובים באים באריזות גדולות. רוצה? לא רוצה. רבולט הגרישים. דבר חזק. דבר חזק. אוהב ולא מוותר. ניר? לא. ולטף עד יומי האחרון. עוד פעם 200 שקרים? 0545 766 2266. Met Romana op de scooter. Ai, wil een stukje met haar rijden. Ukke. Dat zou me wel niet lukken. Maar dat geeft niet, want ik wacht op haar. Want eens dan krijg je het voor elk jaar. זה פחות טוב, פחות טוב.